لما كنت صغيرة سمعت سيدي أكتر من مرة يقول إنه اللي بيكتب أسامي المدن والقرى على اللافتات بالعربي هو حدا من الشباك. سيدي كان قصده إنه الأسامي مش مكتوبة صح وإنها مبينة بالجيبريش. لما كنت بالثانوية تعلمت رياضيات وفيزياء بالعبراني. المعلمين حكوا إنه مفيش كتب بالعربي وإنه أحسن نتعلمها بالعبراني، كمان لأنها بتهيئنا هيك لجامعات إسرائيل. لما وصلت على الجامعة تعلمت بالإنجليزي، بس أكتر من مرة أجى ببالي قديش كان أهون لو سكرتيرة المساق أو سكرتيرة مساكن الطلاب تفهم علي عربي. لما كنت بالجامعة اشتغلت بوزارة حكومية، كنت مسؤولة عن ترجمة الموقع للعربي. كنت متحمسة أترجم كل حرف بالموقع، وديرتي قالت لي عم أهلك ما فيش حاجة. اللغة العربية بحياتها ما كانتش لغة رسمية بإسرائيل، كانت بالاسم بالواجهة. لغة رسمية مش معناها ترجمة حزينة لاسم شارع، لغة رسمية يعني إنه كل المكاتب الحكومية تعطيني خدمة بالعربي، يعني أشوف بمطار بن غوريون لافتات بالعربي، مش بس اللي بتحذرني إيش ممنوع أطلع على الطيارة. لغة رسمية يعني علموها بالمدارس بس بدون رعاية المخابرات. في مثل بالعربي بيقول إن معي كرتش بتصفاش. تخلص أنا مبسوطة إنه هذا القانون طلع. القانون هذا ترامبيستي وطلع العفن وورجانا كمان مرة قديش إسرائيل مفكرة حالها عاملة معروفية للفلسطينيين اللي معهن هويات زرقاء. هذا القانون بنظري هو أحلى فرصة لأعضاء الكنيسة العرب عشان يبلشوا يشتغلوا. مرحبا، سلام، اسمي أوري خورش، أنا مرצה וחוקר בתחום הסוציו בלשנות. בווידאו שראינו זה עתה, ייתכן שחלקכם הרגשתם מודרים. הדוברת דיברה בערבית והתרגום היה באנגלית. אמנם היא דיברה בין היתר על השפה העברית, אבל היא לא דיברה בעברית. אם אתם דוברי ערבית, זכיתם. ואם האנגלית שגורה בפיכם, זכיתם בזעיר אנפין. אם שתי השפות הזרות, אם שתי השפות הללו זרות לכם, איך הרגשתם? לאלה מכם הזקוקים לתרגום עברי, אל דאגה, קישור לאותו הווידאו עם כתוביות בעברית, ישנו אף הוא במודל ואתן מוזמנות לצפות בו. היום נדבר מעט על זכויות לשוניות ועל מדיניות לשונית בישראל. מה זאת אומרת זכויות לשוניות? מהי מדיניות לשונית? קצרה היריעה מלעסוק בכל נבחי שתי הסוגיות האלה, אבל בואו נדבר על מעמדה של השפה העברית בישראל כדי להמחיש למה הכוונה. עד לקום המדינה היו בפלסטין המנדטורית שלוש שפות רשמיות. אנגלית שהייתה שפת הכוח הקולוניאלי הבריטי, ערבית שהייתה שפת הערבים הפלסטינים שחיו כאן זה מאות בשנים, ועברית שפתם המאומצת של מהגרים יהודים מרחבי העולם, בעיקר מאירופה באותה התקופה, וכן שפת האם של דור שנולד או גדל אז בארץ. עם קום המדינה, הכנסת הראשונה הסירה מרשימת השפות הרשמיות את השפה האנגלית. ניתן לפרש זאת בעיקר כצעד סמלי המאשרר את הסתלקותה של האימפריה הבריטית מכאן, ואת העצמאות, לא רק המדינית, אלא גם התרבותית-לשונית, ששני העמים הרואים בחלקת הארץ הזאת ביתם. אבל מה היה בפועל? האוכלוסייה הערבית-פלסטינית החלה ללמוד עברית בבתי הספר הישראלים שהוקמו, והאוכלוסייה היהודית, דוברת העברית, החלה כולה ללמוד ערבית בבתי ספרם. רגע, בלבלתי. מרבית התלמידים היהודים, מאז קום המדינה ועד היום, לא חויבו בלימודי ערבית. אם כבר, למדו שנה-שנתיים ערבית מאוד בסיסית, כה בסיסית, עד כי מרביתם אינם זוכרים כמעט דבר. אבי, יליד 1937, יודע לדקלם סיפור קצרצר בערבית שלמד אי אז בשנות ה-50 של המאה הקודמת. ככה הוא אומר. זהבה אברהים אלא חדיקת אל חיוונת וראה הונקה אסדון כבירון. אני מתנצל בפני אלה מכן הדוברות את השפה הערבית על ההגייה המשוכנזת של אבא שלי ועל השגיאה הדקדוקית שעשה בשתי המילים האחרונות. אנסה לחפר על כך בקריאה מעט יותר מהוקצרת שלי. זהבה אברהים אלא חדיקת אל חיוונת וראה הונקה אסדון כבירון. בתרגום לעברית, הלך אברהים אל גן החיות וראה שם אריה גדול. לא ממש משפט שדובר ערבית ממוצע אומר בחיי היום-יום, בוודאי לא בגיל התיכון, הגיל שבו אבא שלי למד את הסיפורון הזה. אבל, וזה אבל מאוד גדול, כל תלמידי ישראל מאז קום המדינה,
יהודים, ערבים ואחרים, לומדים אנגלית במשך רוב שנות בית הספר היסודי, חטיבת הביניים והתיכון. נוצר איפה מצב קצת אבסורדי, שבו דווקא השפה הקולוניאלית, שהוסרה אחר כבוד מרשימת השפות הרשמיות של המדינה החדשה, נלמדת בהיקף נרחב בבתי הספר, ואילו הערבית, שהושארה על ידי המחוקק כשפה רשמית, נותרה בעיקר נחלתם של מי שמלכתחילה דיברו בה. וגם שמתי מעט דוברי העברית, אשר כמוני למשל בחרו ללמוד אותה. נקפוץ כמה עשרות שנים קדימה. בשנת 2018 אישרה הכנסת בקריאה שלישית את חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי, או בשמו המקוצר חוק הלאום. חוק היסוד הזה אינו בעייתי מהרבה סיבות, אבל הסיבה הנוגעת לענייננו היום הנה שינוי מעמדה של השפה הערבית. בזו הלשון של החוק. שפה: א', עברית היא שפת המדינה. ב', לשפה הערבית מעמד מיוחד במדינה. הסדרת השימוש בשפה הערבית במוסדות ממלכתיים או בפניהם תהיה בחוק. ג', אין באמור בסעיף זה כדי לפגוע במעמד שניתן בפועל לשפה הערבית לפני תחילתו של חוק יסוד זה. במבט ראשון, סעיף קטן ג' עשוי להיראות באור חיובי, מעמדה של הערבית לא ייפגע, אבל שימו לב שוב לניסוח. אין באמור בסעיף זה כדי לפגוע במעמד שניתן בפועל לשפה הערבית לפני תחילתו של חוק יסוד זה. המעמד בפועל, לא המעמד הרשמי שהיה לערבית בין 1948 לקיץ 2018, אלא מעמדה בפועל. כבר ראינו כיצד בפועל האנגלית, שאיננה שפה רשמית, למעשה קיבלה מעמד גבוה בהרבה מזה של הערבית במערכת החינוך. גם במסגרות אחרות של חיינו, שחיינו האזרחיים, הערבית נדחקה תמיד לקרן זווית, ואילו לאנגלית הייתה נראות גבוהה למדי. במרבית הערים בישראל, שלטי הרחובות כתובים רק בעברית ובאנגלית. רק ב-1998, בעקבות עתירה של ארגון עדאלה לבית המשפט העליון, נקבע כי שלטים בכבישים הבין עירוניים יכתבו בשלוש השפות, עברית, ערבית ואנגלית, וכי בערים שבהן לפחות 5% מהאוכלוסייה דוברת ערבית, גם שלטי הרחובות תכללו את שמות הרחובות בערבית. כך למשל בתל אביב, ניתן להבחין ב-20 השנים האחרונות בשלטים תלת לשוניים, בזכות תושבי יפו הערבים המהווים כ-5% מאוכלוסיית תל אביב יפו. אבל גם אם החלטת בית המשפט העליון ראויה לציון, היישום שלה לוקה בחסר. כפי שאמרה ז'נן בסול בווידאו שראינו קודם, הערבית במרכאות בשלטים איננה אלא גיבוב של אותיות, באיות לא עקבי שאינו משקף את שם העיר בערבית, אלא את השם העברי באותיות ערביות. הדוגמה שאני אוהב לתת בהקשר הזה הוא בעניינה של העיר חדרה. מקור השם חדרה במילה הערבית, אל-חודיירה או אל-חדרה, לחדרה, בערבית מדוברת, שפירושה המילולית הירקרקה. למעשה מבחינת המשמעות, נחל חדרה ונחל הירקון נושאים את אותו השם רק בשפות שונות. אבל בשלטי החוצות נדיר לראות את הכתיב אל-חודיירה, ולרוב רואים משהו כמו חדירה, שאינו משקף את ההגייה המקורית של השם וגם לא את המורשת הערבית הפלסטינית שבמסגרתה הופיעה מתחתחילה. נשאלת השאלה, האם העיוות הזה של שמות המקומות הערביים מקורו ברשלנות או בניסיון מודע למחוק את המורשת הערבית שהייתה נטועה כאן זה מאות בשנים? לדעתי, וזו דעתי בלבד, זהו שילוב של השניים. וגם אם זו רק רשלנות, רשלנות שמקורה בבורות, הרי שהדבר חמור בפני עצמו, שכן הוא מעיד על היעדר כבוד של ממש לשפה הערבית, תוך ניסיון לטשטש זאת במעין מס שפתיים, רק כדי לצאת ידי חובה ולמלא אחר הוראות בית המשפט. כבוד רב לשפה הערבית ולדוברותיה אין פה. אסכם בשלוש שאלות כחומר למחשבה. הראשונה, דיברתי רבות על מעמדן של השפות השונות בישראל, בשני הקשרים,
זה של מערכת החינוך, וזה של שלטי החוצות כחלק ממה שנקרא הנוף הלשוני. האם שני ההקשרים האלה יש בהם פן מעשי, או שמה הם רק עניין סמלי, שאיננו ראוי להתייחסות נרחבת? האם באמת נכון לדבר פה על זכויות לשוניות, או שמה מדובר בעניינים קוסמטיים בלבד? נקודה שנייה, באילו עוד הקשרים ניתן לאמוד את מעמדן של השפות השונות בארץ? חישבו גם על שפות נוספות כגון רוסית, אמהרית, לדינו, יידיש, אשר בתקופות שונות בתולדות המדינה זכו לטיפולים שונים. ושלוש, האם רוח הדברים שהובאו בווידאו שראינו קודם איננה צודקת? בצד המבקרים את חוק הלאום ואת השינוי שחולל במעבדה הרשמית של השפה הערבית בישראל, יש הטוענים כי למעשה החוק הזה קיבע בחוק את מה שממילא היה תמיד המצב בפועל. ושמבחינה זו עדיף שנהיה כנים עם עצמנו ולא נתהדר במתן כבוד לשפה הערבית בשעה שבחיי היום יום איננו מכבדים אותה כלל ועיקר. במודל תמצאו קישורים למספר מאמרים שאני ממליץ לקרוא, וכן מטלה קטנה שתוציא אתכם לשעה קלה אל השטח לבחון מה קורה סביבכם בבחינת הנוף הלשוני. תודה רבה על ההקשבה. שוקרן ואילה ללקה.